נתחיל סדרה של שיעורים בעזרת השם בהגדה המפורסמת על רבי יוחנן וריש לקיש במסכת בבא מציע בדף פי דלת. זה פשוט המשך של ההגדה עם רב כהנא, ואנחנו מוצאים פה דברים קשים ביותר. אחד ההגדות הקשות לניתוח, אם אנחנו באמת רוצים להחזיק ב כבודם של גדולי ישראל, וזה דבר שאנחנו מאמינים בו. יש פה קשיים מרובים מאוד. היום אנחנו רק תן שיעור פתיחה, ובעזרת השם בשבועות הבאים נשתדל להמשיך בעניין הזה. המעשה הסיפור הזה משולב בתוך סיפורי רבי אלעזר ברבי שמעון, שהם סיפורים קשים כשלעצמם, ויש שם דברים מוזרים ביותר, פנטסטיים למעשה. הגמרא דיברה שם על רבי אלעזר ברבי שמעון ורבי ישמעאל ברבי יוסי ועוד אילו עניינים שהובאו שם. ואגב זה הוכנס, באו מימרות רבי יוחנן, והגמרא שם דיברה על יופיו של רבי יוחנן. היא אומרת, אמר רבי יוחנן, אנא אשתיירי משפיר ירושלים. זאת אומרת, רבי יוחנן חי בתודעה שהיופי של ירושלים נשתיירה בו. זאת אומרת, אין, הוא מאחרוני אלה שנשתיירו מיופייה של ירושלים. הרי הרבי יוחנן לא היה בזמנו של ירושלים, אדרבה, בזמן רבי יוחנן ירושלים הייתה מחוץ לתחום. אבל יש לו תודעה של חיבור ליופי של ירושלים, ואנה ישתיירה, אין עוד אני מהאחרונים, או כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות, כאשר רבי יוחנן בא לבקר את רבי חייא בר אבא, ואחרי זה בא לבקר את רבי אלעזר שהיו חולים, וקיבלו עליהם איסורים, או לא רצו לקבל עליהם איסורים, או מיוסרים על כל פנים, אז הוא ראה את רבי אלעזר בוכה, הוא אומר לו, או ראו את רבי יוחנן בוכה, על מה אותה בוכה? על הישופרה דבלי באפרה קפינה, על היופי הזה שעומד להיעלם מן העולם. לא מדבר על היופי האישי שלו, אם הוא היה אדם יפה, מבחינה אסתטית או לא, אלא מדובר על היופי של ירושלים שרבי יוחנן שימר. ואז הגמרא נותן איזשהו תיאום משונה, אנחנו לא ניכנס לפרט את זה כי זה פחות ענייננו, אבל אנחנו חייבים להכיר את הרקע לסיפור. דידן הוא לא מתחיל בסיפור אלא מתחיל ברקע. אומרת הגמרא, מי שרוצה לראות מהו יופיו של רבי יוחנן, צריך לקחת כוס של כסף מבי סילקה, דהיינו כוס שעולה ממש כוס מבית האומן, למלא אותו בגרעיני רימון, ולשים עליו עלי כותרת של ורד לבנים, להציב אותו בין האור ומנצל, ואז ראיית הכוס הזאת היא מעין יופיו של רבי יוחנן. זאת אומרת, קשה מאוד לראות את הדמיון, זה יותר דמיתי להקעת מדבר, כמו שאומר הרמב״ם במורה על מושג הדמיון. מה הדמיון בין זה לבין יופי של רבי יוחנן, שהוא מיופיה ומשערי היופי של ירושלים? הדבר הזה זוקק בירו, אבל כל פנים, הגמרא אומרת שיש פה משהו חריג, משהו נדיר ביותר. שילוב אדום, לבן, צבע, אור, שמש וצל וכיוצא בדברים האלה. אחרי זה הגמרא אומרת, שואלת על זה. והרי כשמנו חכמים שהיו בעלי יופי, מנו את רב כהנא ואת רבי אבאו, ושופרי את רבי אבאו מעין שופרי את יעקב, ושופרי את יעקב מעין שופרי את האדם הראשון, אבל רבי יוחנן לא נכנס ברשימת האנשים היפים. אומרת הגמרא, לרבי יוחנן לא היה הדרת פנים. זקן שלו לא, הדרת פנים זקן, כך אומרת הגמרא, לא היה לו. הדרת פנים לא אהב אלי. אחרי זה הגמרא מביאה את הסיפור הנודע שמופיע גם במסורת ברכות בדף כף, סיפור שכשלעצמו זוקק עיון רב, נצטרך לדון בו. רבי יוחנן, ואזי לוויתי בשערי טבילה. זאת אומרת, נשים טובלות במקווה לטבילה, הולכות למקווה, יוצאות מהמקווה ורואות את רבי יוחנן. הוא יושב שם על מנת שאנשים ייתנו בו את עיניהם, כאשר הם הולכות לביתן, אמר, מה המגמה? כי סל כאן בנות ישראל מטבילת מצווה, לפגעו בי כי איכי דלהה ובני שפירי כבתי, גמרי אורייתה כבתי. שיראו אותי, וכשיחזרו לביתן,
ישמשו, שהבנים שיוולדו להם יהיו יפים כמוני ולומדי תורה כמוני. הבתה בדמותו של רבי יוחנן יש בה כדי לעשות את הדברים האלה. מה משמעות הדברים האלה? רבי יוחנן מודע ליופי שלו, אבל הוא מנתב אותו לא בצורה שלילית, אלא בצורה נעלה. כי הרי אין לו עניין לסכסך בין האנשים לבעליהן, באשר הם רואות אדם יפה, אלא היופי של רבי יוחנן הוא לא יופי יופי שמושך במובן האירוטי אולי של המילה, אלא היופי של רבי יוחנן זה יופי שבא מנקודה הרבה יותר עליונה. וכאשר אותה נשמה אמורה להימשך באותו, בליל התבילה, אז היא צריכה להיות תבועה בחותם שיש בה בחינת היופי של יקירי ירושלים והיכולת להביא תורה ברמתה הגבוהה לעולם. זה תודעת שליחות של רבי יוחנן שהוא עושה עם היופי שלו. הדברים הללו צריכים עוד הרבה הסבר, אבל אתם רואים שחז"ל לקחו את העניין הזה של רבי יוחנן, את היופי או המודעות ליופי שיש לו ואת היופי שיש בו, שהוא איננו רק יופי אסתטי במובן היווני של המילה, אלא הוא יופי של שמעין יופי מלאכי. ורבי יוחנן מגייס את כל כולו כדי להעמיד דור ישרים שהם הולכים בדרך התורה והם אנשים יפים. היופי גם בא לידי ביטוי בשלמות המידותית שלהם, הוא בא לידי ביטוי בשיעור הקומה השלם שלהם, שכידוע יש קשר, הוא אמור להיות על כל פנים, קשר בין שיעור הקומה, צורתו של האדם, לבין פנימיותו. זה לא בהכרח נכון. אנחנו גם מכירים אגדות הפוכות, כמו הגמרא במסכת תניא על רבי יהושע בן חנניה, שאמרה לו ביתו של הקיסר, אילך חוכמה מפוארה בכלי מכוער. ככה היא אמרה לו. הסיפור הזה ידוע, כן, מי שלא מכיר אותו מהגמרא, מכיר אותו מכועסו חכמינו. דברים ידועים, לא נאריך בזה עכשיו, על כל פנים, אבל דעתו של רבי יוחנן, יש זיקה בין היופי לבין הניקיון הפנימי של האדם ומעלתו היתרה, והוא ביופי שלו, שהוא מעין שפירי דירושלים, על הני שופרי דבלי באפרה, דקבחינה, שעל זה מתאבל רבי יוחנן כאשר עומד למות, או כאשר מתוך תודעה שהוא ימות והיופי הזה יובד, לא מדובר אם כן ביופי של אסתטיקה, אלא האסתטיקה היא רק הצד החיצוני, המגלה את היופי הפנימי שיש בעניינו של רבי יוחנן. זה הרקע של הסיפור דנן, על זה שאלו אותו חכמים רבינו, אתה יושב פה, אתה לא מפחד מעין הרע? משתמש ביופי שלך, זה בעצם איזשהו עניין מוחצן. עין רעה שאדם נותן בה מחסרת. עכשיו, לא שאתה לא מפחד מזה שנשים יראו, ייתנו עיניהם בך ולא באחרים. זה לא הדיון. הדיון הוא עין הרע. עין רעה מחסרת. אתה לא חושש שזה שאתה משתמש באילו תכונות מוחצנות שלך, שאומנם הן מבטאות את הפנימיות, אבל על כל פנים יש בזה איזשהו צד מוחצן. וכאשר אדם מבליט את הדברים המוחצנים, לא שורה בהם ברכה. זה עניינו של עין הרע, עין הרע. בפרט בתוף היום מדי היום, כן, אסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה, משום עין הרע. אומרת הגמרא, במסכת בבא מציעא, אדם צריך להרחיק את שדותיו, לפי שיטתו של רב, לא, שהשדותיו לא יהיו קרובות לעיר, משום עין רע, שאנשים נותנים את עינם בסדר. עכשיו יש מקום להבחין בין עין הרע לבין עין רע, דיבור בזה החכמים, זה לא ענייננו עכשיו, אבל כל פנים, על זה שאלו אותו, אתה לא מפחד מזה? ופה תשובתו של רבי יוחנן, תשובה מהותית, אני מזרעו של יוסף. אומר רבי יוחנן, ננה מזרע די יוסף קעתינה, דלא שלת בעינה בישה. עכשיו יוסף, מה סגולתו הגדולה הייתה? יפה תואר, יפה מראה. עכשיו, אדרבה, בגלל יופי התואר ויופי המראה של יוסף, הדבר הזה הביא אותו אל עברי פי פחד, הוא בילה 12 שנים מתוך שנותיו בכלא, בגלל שהיא נתנה בו את עיניה. אבל יוסף נתעלה והפך להיות המשביר לכל עם הארץ, המשפיע, מי שמקיים, ורבי יוחנן חי בתודעה כזאת, שהוא מקיים את תורת ירושלים בטבריה, בגלל היכולת שלו להתעלות
על הכאן ועל עכשיו, היכולת שלו להתעלות ולא להשתמש ביופי שלו לצורכי הגוף, אלא לרמתו היותר גבוהה, זה גדלותו של יוסף. ואם כן, רבי יוחנן שחי בתודעה כזאת, אומר אני מזרעו של יוסף. כמו שיוסף משביר לכל עם הארץ, הוא המשפיע, הוא זה שמביא חיות לכל עם ישראל, אני עושה זה אחריו. ויוסף על ידי זה שעמד בניסיון, הצליח לעשות את הדברים האלה. אם לא היה בו את היופי הזה, גם היכולת להשביר לא הייתה בו. הניסיון של יוסף להיותו יוסף הצדיק, הצדיק שביוסף, הוא בזה שהוא יודע לכבוש את יצרו, כדי שאחר כך הוא ישפיע לכל עם ישראל. זה גדלות, לכן יוסף הוא מידת היסוד, היא מידת ההשפעה. אבל מידת ההשפעה באה רק אחרי הכיבוש, וידועים דברי המדרש. בתחילת ויקרא רבה, על הפסוק, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אומר המדרש שם בויקרא רבה, רבי יוחנן היה מטייל עם רבי חייא בר אבא דומני. אמר לו, זה היה שלי פעם, שדות האלה. בניין זה היה שלי, זה היה שלי, זה היה שלי. אמר, מה עשיתם כל זה? אמרתי, מכרתי את זה. למה? רציתי ללמוד תורה. ועל זה כתוב, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה. באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, ויש שם עוד אילו ביטויים על הדבר הזה. מאידך גיסא, אנחנו גם מכירים את ההגדה הזאת במסכת תענית, שהיא כמובן לא מהלכת באותו הקשר עם ההגדה הזאת בעיקר הרבה, זה מדרש ארץ ישראלי וזה מסורת בבלית, על רבי יוחנן ואילפה בימי הרעב, שהם אמרו בוא נלך לעסוק בדרך ארץ, ישבו מאחורי קיר, ושמעו, מלאכי השרת אמרו, בוא נפיל עליהם את הקיר. רבי יוחנן שמע, אילפה לא שמע. אומר לו, שמעת? או לא? הבנת. אילפה הלך נהיה סויכר, אילפה לשון ספינה, ורבי יוחנן חזר לבית המדרש ומלאך, מראש הישיבה. אומרת לרבי יוחנן, יש מסירות נפש יוצאת מגדר הרגיל על התורה. מלבד הטרגיקה של חייו, חיי רבי יוחנן הם חיים טרגיים ביותר, ועל אף הטרגיקה, שמעופפת את חייו, עד כדי כך שרבי יוחנן אומר שאיוב בטבריה בה. כן, עוד מעט תגיעו לזה בדף. יום מזגימור בבא בתרא על גבי מתי היה איוב. הוא היה בזמן שהוא היה בבית המדרש בטבריה, או לא בית המדרש, הוא בא מטבריה, כן, בעלייה, בבית שני. ככה מתאר אותו רבי יוחנן. כי איוב זה דמות שאתה יכול להדביק אותה מתי שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. אמנם הגמרא דוחה את הרעיון של משל היה, אבל הרמב״ם במורה מקיים את זה, וככה כל פרשנותו סובב בצביב זה. על כל פנים, רבי יוחנן, יש בו אלמנטים טרגיים, די שנזכר דין גרמא דעשירא אביר, הגמרא הזאת מפורסמת בברכות, מתו לו 10 בנים, גם היו לו עוד צאצאים, אבל חיים טרגיים לחלוטין, גם הביטויים של רבי יוחנן על עצמו ועל חייו, מבטאים טרגיקה, אנחנו בשיעורים הבאים עוד נחזור להזדקק לזה, אבל עם כל זה, יש לו יופי כובש, מדהים, משביר, יכול להשפיע. זה המבוא לסיפור דידן. אומרת הגמרא עוד קטע שם, מאיפה אתה יודע שלא שלת אין אבישה בזרה די יוסף, דכתיב, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, אל תקרי עלי עין, אלא עולי עין. עין לא שולטת בהם. אין הרע לא שולטת באדם. היא שולטת רק במישהו שהוא עסוק בכאן ועכשיו, מישהו מתעסק בעצמו, מישהו מתעסק בתודעה שלו ביחס לאחרים. מישהו מתעלם מעל כל הדברים האלה ושם עצמו משביר מכינת יוסף. אין הרע לא נמצאת שם. על כל פנים, ככה רבי יוחנן חי בתודעה כזאת. האם בפועל אין הרע בסוף שלטה בו או לא? זה תלוי איך נבין את סיפא דסיפורא. אבל על כל פנים, זאת נקודת המוצא של הסיפור, נקודת המוצא של מה שאנחנו יודעים על רבי יוחנן, שהגמרא שילבה פה כרקע לסיפור שאנחנו עכשיו נספר. אני רק נסיים את המימרה הנוספת. רבי יוסף בר חנינא אמר מאחה, וידגו לרוב בקרב הארץ מדגים שבים מים מכסים אותם ואין עין שולטת בהם. אף זרו של יוסף אין עין שולטת בהם. אם כן, רבי יוחנן מזרו של יוסף קטינה. האם ביולוגית או גניאולוגית רבי יוחנן השתייך לזרע יוסף? כנראה שלא.
אבל אני בא מזרעו של יוסף, פירושו של דבר אני ממשיך את דרכו. אוחז בשליפי, בגלימתו, והולך אחר דרכו של יוסף, לכן אני מזוהה איתו. זה רבי יוחנן. טוב, על רקע זה מגיע הסיפור. עכשיו, לפני שנגיע לסיפור עצמו, יש כמה כתבי יד לסיפור הזה. רובם, הגרעין המרכזי של הסיפור, דומה ברוב כתבי היד, אבל יש אילו שינויים וחילופים. בעיקרון, יש כתב יד פירנצה וכתב יד המבורג. זה אנחנו היום, יש לנו את זה בקלות, בפרויקט פרידברג, אפשר לראות את הדברים הללו. פירנצה והמבורג הם הכתבי יד היותר אותנטיים בהקשר דנם, ויש עוד אילו קטעים שאפשר להשוות על פיהם. מהם יוצאים איזה שהם נואנסים שונים מכפי שהסיפור מופיע לפני. אז קודם כל נקרא את הסיפור כפי שמופיע לפנינו, על קשייו המרובים, ואני חייב היום לקרוא לכם קטעים מספר של אחד מגדולי בעלי המוסר של הדור, לא בדיוק בעלי המוסר, מראשי ישיבות של הדור הקודם, על הסיפור הזה, ועל הבעיות הגדולות שהסיפור הזה יוצר, ואיך צריך, מה אנחנו הולכים לעשות איתו, איך צריך לגשת לסיפור טרגי כזה, קשה כזה, בעייתי, מכל בחינה אפשרי. אומרת הגמורה, יום אחד וסחי רבי יוחנן בירדנה. בין הזמנים, יוחנן הלך לשחות בירדן, כנראה בירדנית, לא בירדן, כי הירדן זה בעיה גדולה לשחות בו, אבל בחלקים היותר צפוניים, דיינו אם אתה הולך צפונית לטבריה, או מישהו אי פעם טייל בצפון, אז הוא יודע שיש מקומות מסוימים שאפשר לשחות בהם בירדן. ורבי יוחנן שוחה בירדן. חזי ריש לקיש, איד מילי כאיתתה, זה לא כתוב אצלכם. איד מילי כאיתתה, הוא נדמה לו כאישה. ושבר לירדנה בתרי, קפץ לירדן אחריו. שלוש נקודות, פה אנחנו לא צריכים להסביר יותר מדי, כן? זה כל מבין עם תלמיד מבין. אלא מה? שבשני כתבי יד חשובים, כתוב כדברים האלה. בכתב יד המבורג, שזה אחד מכתבי יד היותר חשובים של שלושת הבבות, כתוב סבר איתתהו, קפתי לירדנה בתרי, דציי לרומחה בירדנה, ושבר לאידך גיסא דירדנה. בעברית, קפתי לירדנה הבתרי, קפץ לירדן אחריו, נעץ את רומחו בירדן, וקפץ לצד השני של הירדן. מאיזה צד הגיע רבי יוחנן לירדן? לא צריך הרבה דמיון. אם הוא היה בטבריה, הוא הגיע מהמערב. מאיזה צד ריש לקיש מגיע לירדן? שתי אפשרויות. או מהמערבית, או מהמזרחית. עכשיו, אם הוא קפץ מצד לצד, פירושו של דבר שהוא לא קפץ לתוך המים, לפי הנוסח הזה, וגם בכתב יד האם, כן, בכתב יד הסקוריאל, סבר דיתתהו, דייץ לרומחה בערה ושבר לירדנה בתרי, קפץ לירדן אחריו, אבל מעניין שפה כתוב, קפץ מצד לצד. אתה לא קופץ לתוך המים אחריו, אתה נועץ בירדן, אתה קופץ מצד אחד של הירדן לצד השני. בקיצור עשה, חצה את הירדן. ומחכה לו בצד השני. זה הסיפור. לפי כתבי אדם, הוא גם אנחנו נאמץ את הפירוש הזה, הוא לא נכנס אחריו למים, זה לא זה, כן? זה מה שהוא היה. אמנם, טוב, אנחנו תכף נראה איך הדברים מתפתחים, אבל נחזיק את זה בראש. אמר לו, הסתכל רבי יוחנן, מתפעל מהקפיצה הזאת, הירדן זה לא, הוא יכול לזכות ממש במדליה העולמית על קפיצה לרוחק. טוב, בכל מקרה הוא אומר לו, חילך לאורייתא. משמע שתלמיד חכם גדול באותו זמן ריש לקיש לא היה. כן? עונה לו ריש לקיש, שופרך לנשי. היופי שלך הוא טוב לנשים. באמת, רבי יוחנן השתמש בו ביופי הזה לנשים, אבל לא במובן שריש לקיש מייחס לו. זאת אומרת, ריש לקיש עוקץ אותו. ומייחס לו, אומר לו, הכוח שיש לך, אומר רבי יוחנן, לא, אתה לא משתמש בו במקום הנכון.
אתה צריך את הכוח הזה המדהים, היכולת לחצות ירדן, אתה צריך להשתמש בו בתורה. אומר לו ריש לקיש, היופי שלך גם כן לא נמצא במקומות הנכונים. אתה צריך להשתמש בו עם נשים, לכבוש את ליבן של נשים. עכשיו רבי יוחנן הוא לא שם כמובן, כמו שראינו בסיפור הקודם, הוא אמנם יופיו הוא לנשים, אבל יופיו הוא לנשים באופן אחר לחלוטין. עכשיו רבי יוחנן שומע את הדברים האלה, לא מתבלבל. אומר לו רבי יוחנן, יהדרת בך, יהבין עלך אחותי דשפירה מיני. אם אתה חוזר בך, חוזר בך ממה? מה זה חוזר בך? אם אתה חוזר בך ממה שאתה, אז אני נותן לך את אחותי לאישה שהיא יפה ממנו. האם הוא נתן לו את אחותו? מה המשך? אנחנו רואים שכן, לכאורה, שוב, זה תלוי בחילופי נוסח. אבל על כל פנים, מה עולה בדעתו של רבי יוחנן לתת לו את אחותו? שהיא יפה ממנו. ואז מה? הרי זה מה שמושך את ריש לקיש. ריש לקיש קפץ אחריו לירדן לכאורה, כפי שעולה מהסיפור ככה על כל פנים נראה בהשקופה ראשונה, מחמת יופיו, הוא חשב שהוא אישה וקפץ אחריה, לצד השני של הירדן, להמתין לה כאשר היא יוצאת מהמים, לפי ההסבר הזה. ובסוף מתברר שהוא טעה, זה רבי יוחנן, אומר, אחותי, שבעצם היית אמור לקפוץ אחריה, היא תמתין לך. אחרי שתנצל את הכוח הקפיצה הזאת שלך לתורה. עכשיו אנחנו יודעים בהקשרים אחרים, מימרת רב המפורסמת, אמור לחוכמה, אחותיה, מודה לבינה תקרא, אם החוכמה, אם התורה היא כאחותך שיסורה לך, אומרו, אם ידוע לך דבר כאחותך, אומרו, אם לא, אל תאמרו, התורה היא כמו אחותו של אדם, האחות היא המחוברת אליו. כשרבי יוחנן מבטיח לו את האחות שלו שהיא יפה ממנו, יש לזה שתי משמעויות. יש את המשמעות הנגלית, שאומר, אני רואה שאתה נמשך אחר הכוח הנשי, יש לי אחות יותר ממני. מי אמר שהאחות תסכים? שאלות שלא שואלים בימים קדמונים, כן? מה זאת אומרת מי אמר? האח אמר, הראש הישיבה אמר, האחות לא יכולה להגיד לו לא, כן? אבל מה, אתה לוקח סיכון גדול פה, רבי יוחנן? אולי כוחו לא לאורייתא, אולי הוא יחזור לליסטיותו, אולי הלימודים לא יעלו יפה, הרי לא כל מי שנכנס לבית המדרש יוצא, הרי בן לוי שלא ראה 5 שנים ברכה, כן, אחרי 5 שנים הוא הולך, עוזב את הבית מדרש. אז אולי ריש לקיש לא יצא, אתה לוקח חימור גדול, אז כמובן רבי יוחנן לשיטה הזאת, אמר, אין שום בעיה, אחרי שתוכיח שכוחך טוב בתורה, תן לך את אחותי. זאת אומרת, אחרי שתהיה, תשב כמה וכמה שנים, 14 שנה או כמה שצריך לשבת, 7, ותהיה גדול בתורה, תקבל את אחותי. זאת אומרת, יש לריש לקיש איזושהי מוטיבציה, אבל בעומק הדברים, האחות, המחוברת אל האדם, שזה משמעות אחות, אחות לנו קטנה, מאוחה, מחוברת עמנו, אברהם, שאיחה את כל העולם, כך אומרת הגמור בבבא בתרא, אז נקרא אחות. האחות היותר יפה זה התורה עצמה. כשריש לקיש חוזר אל התורה, הופך להיות דבק בתורה, בביטויים של הגריז סולובייצ'יק, בהספד שלו, מהדודך מדוד על הגריז, נשוי לתורה. אני מקווה שאתם מכירים את הדבר. אם לא, כדאי לקרוא את זה, הספד מדהים. על כל פנים, זה הפנימיות של הדבר הזה. נשחק ככלות הכל, אחותו יפה לפי שעה, ומה, מי יודע מה יהיה אחר כך, מי יודע אם מתעסקים, מי יודע אם הדבר הזה יעלה יפה וכולי, אבל התורה היא דבוקה באדם, ברגע שאדם דבק בה והיא הופכת להיות אחותו, אם ברור לך הדבר כאחותך, אומריו, האחות הדבוקה בו באדם, אם הדבר הזה נעשה בהיר לו, אומריו, ואם לאו, אל תאמרו, אינו אחותה, אחותך שהיא אסורה לך, אבל בהקשר הזה התורה היא בחינת אחות. אמור לחוכמה, אחות היא את. זה מה שאומר רבי יוחנן, אתה מסתכל עליי, מסתכל על התורה. כל היופי שלי לא בא אלא מהערת התורה. אז זה בהבנה פנימית יותר של הדברים הללו. טוב, נמשיך.
מה קורה? ופה מגיע הדבר המעניין. קביל עלי. עכשיו, לפני שקביל עלי, נחזור לשאלה אם חזרת בך. חזרת בך מדרך לכאורה, תחזור בך מדרכך. כן? יש פה איזושהי הנחה שריש לקיש היה ליסטים, היה שודד, ליסטיס למען הדיוק. היה שודד, גנב, ליסטיס, זה גנב וליסטיס מזוין או ליסטיס לא מזוין. בקיצור, הוא היה גנב, שודד, מלסתם את הבריות, מנהל או ראש כנופיית שודדים שהסתובב בארץ ישראל, הגיע לירדן, כאשר רבי יוחנן נמצא שם עם תלמידיו או בלי תלמידיו או מה שלא יהיה, ורבי יוחנן ככה הפך אותו להיות חויזר בתשוב ויוצא מגדר הרגיל. כן? סיפור פנטסטי לכל הדעות. אז דעו לכם שלא כתוב בשום מקום, חוץ מבפרקי דרב אליעזר, שריש לקיש היה שודד, או בסיפור פה. זה לא כתוב. ריש לקיש אמנם היו לו יכולות של שודד. ריש לקיש ידע להתמודד עם שודדים. ריש לקיש ידע להתעלות על השודדים ביכולותיהם, אבל בשום מקום לא כתוב שהוא היה שודד. אמנם הדברים הללו נגזרו מהסיפור פה. ליסטים בליסטותי ידע, אבל זה לא אומר שהוא היה שודד. זה אגדה שמופיע כבר בראשונים למעשה, זה מופיע עוד לפני תקופת הראשונים בפרקי דרב אליעזר, קרא לכם את הלשון של פרקי דרב אליעזר. כתוב ככה. בפרק מ"ג, בואו ראה כוחה של תשובה מריש לקיש, מרבי שמעון בן לקיש, שהיה הוא ושני רעיו גוזלים וחומסים כל אשר יעבור עליהם בדרך. מה עשה? הניח לשני רעיו שודדים בהרים, ושב לאלוהי אביו בכל ליבו בצום ובתפילה, והיה משכים ומערים לפני הקדוש ברוך הוא, והיה עוסק בתורה כל ימיו ובמתנות עניים, ולא שב אל מעשיו הרעים עוד ונרצה תשובתו. ביום שמת, מתו שני רעיו השודדים בהרים, ונתנו לרב שמעון בן לקיש חלק החיים, ולשני רעיו בשאול תחתיות. ואמרו שניהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש משוא פנים לפניך? זה היה שודד עמנו בהרים, והוא באוצר החיים, ואנו בשאול תחתיות. אמר להם, זה עשה תשובה בחייו, ואתם לא עשיתם. אמרו, הנח לנו, נעשה תשובה, עכשיו נעשה, אחרי שמתנו, תחזיר אותנו בגלגול, נעשה תשובה. אמר להם, אין תשובה, אלא עד המיטה. משל למה הדבר דומה, ויש עוד אילו עניינים. זה מקור קדום, פרקי דרב אליעזר. פרקי דרב אליעזר מתחבר פחות או יותר בתקופה הערבית. אבל בתלמודים, לא בבלי ולא ירושלמי, אין זכר לדברים האלה. יש זכר לכל מיני אנקדוטות של ריש לקיש, שהוא בא במגע עם שודדים, אבל שהוא יהיה ראש הליסטים, ליטה. הדבר הזה הוא מאוד משמעותי לגבי המשך הסיפור. זאת הנחה שהונחה על ידי רוב מפרשי הסיפור, בין חדשים, בין ישנים, לא משנה. זאת הנחה שכולם יודעים עליה, היא מופיעה בספרי הביוגרפיה על ריש לקיש, אבל היא לא כתובה בשום מקום בספרות, לא בבלי ולא ירושלמי, לא ארץ ישראלי ולא בבלי. זה צריך לדעת את הדבר הזה, אנחנו כמובן נשתמש בעובדות הללו. אבל כל פנים ריש לקיש שמגיע לירדן לא מגיע מתוך בית המדרש. זה די ברור, מפני שהאמירה חזור בך, מניחה שאתה צריך לחזור בך מדרכך, כן? שאתה לא בא בבית המדרש. מה עוד שלפי מה שציינו, אם הוא עובר מצד אחד של הירדן לצד השני, שהדבר הזה מלבד הציור הגשמי שבו, יש בו גם משמעות מעבר לזה, מעין המשל על יוליוס קיסר שחצה את הרוביקון, אני מניח שאתם יודעים מה משמעות הדברים, מי שלא יודע, חור בהשכלה, אבל הביטוי הזה אצל רבי יוחנן, אצל ריש לקיש, החצייה הזאת היא חצייה חד-כיוונית, הוא עובר לצד של רבי יוחנן, הוא כבר לא יכול לחזור חזרה. למה הוא לא יכול לחזור חזרה? זה הקטע הבא, בואו נמשיך בסיפור. אז זה הייתי חייב להקדים לכם, כי אנחנו עוד נבנה על הדברים האלה, מאיפה יצא, ויש עוד סתירות בבבלי בעניינו של ריש לקיש,
והדבר שהופך את הסיפור, סיפור מרתק, הסיפור הזה עצמו שאנחנו מספרים, הגמרא מתייחסת אליו במקום אחר כדבר ידוע. הסיפורים בבבלי בהקשר הזה אנחנו נצטרך להניח שהם מכירים אחד את השני, יודעים אחד על השני, ולכן יהיה לנו פה איזשהו קושי אדיר בסיפור הזה, אבל נגיע לזה בהמשך. טוב, אז אנחנו עם ריש לקיש שקיבל עליו. מהר מאוד, קיבל עליו, ואז קורה הדבר הפלאי הבא. ביי למאה הדר, להטו ימני ולא מצי הדר. רצה לחזור, חזרה לצד השני, להביא את בגדיו, ולא יכול היה. למה לא? פירש רשי. אומר רשי, ולא מצי לקפוץ כבראשונה. שמי שקיבל עליו עול תורה, תשש כוחו. והדבר הזה, מי שמקבל עליו עול תורה, תשש כוחו. ואתה שאל את עצמך, מה הוא קיבל? מה? הוא עדיין, הוא פתח ספר מאז, הרי מה מתיש תורה מתש את כוחו של אדם? מי הגעת, כתוב, צור ילדך תשי, כך אומרת הגמרא. אבל בינתיים הוא קיבל עליו, מה, הוא אפילו לא יודע מה הוא מקבל עליו. הוא לא יכול היה לחזור. שונה מאוד הדבר, אז התפלטי מאוד על הדבר, למה לא יכול לחזור? חוץ מזה, מה אתה רוצה לחזור? אז הוא אומר, מה רוצה לחזור להביא את כליו? עכשיו, אם אתה קופץ לצד השני של הירדן, למה אתה משאיר את כליך בצד ההוא? את מה אתה משאיר בצד ההוא? את הבגדים שלך? אם אתה קופץ לתוך הירדן, אני מבין. ואם אתה רוצה לחזור כאשר אתה נמצא בתוך הירדן, אתה לא קופץ, אתה יוצא מהמים, כן, כל אחד יודע, אתה לא קופץ מתוך המים החוצה. אתה קופץ לצד השני, אתה יכול לחזור לצד הראשון. אבל אז אתה משאיר את הכלים הקדמונים שלך, שם אם הוא בא עם רומח, אז כנראה הוא היה באיזשהו מבצע צבאי כלשהו, זה או אחר, שלא מכרח עושה אותו ליסטים. אבל כל פנים, כאשר הוא רוצה לחזור חזרה, עם נעיצת הרומח בירדן, הוא לא יכול לחזור. למה לא? למה לא? מה משמעות החזרה אחורה? בדרך כלל משמעות החזרה אחורה זה התחרטות. אני רוצה לחזור לצד הראשון, אני מכיר את הצדאות, הצד המזרחי. שם ניהלתי קרבות, שם אני יודע מה עושים. בצד שלך לא ברור ש... אבל מצד שני, כתוב שהוא קיבל עליו. מה המשמעות של הדברים האלה? עכשיו, בכתב יד אחד, מרתק, כתוב כדברים האלה. זאת אומרת, בכתבי היד בכלל, וזה פה חשוב, שימו לב לארמית המשונה הזאת, כתוב ככה, נראה, ביי למדר להטויין הוא למאני ולא אמצייי, או אמצייי, עם ה' או בלי ה'. ובמקומות אחרים, ביי למדר להטויי מאני ולא מצי. ולא יכול. לא אמצייי, זה לא אפשרו לו. רוצה לחזור. אמר לו רבי יוחנן, אין חזרה מפה. אתה תשאר בצד המערבי, אתה לא חוזר לצד המזרחי. זאת אומרת, ריש לקיש, אחרי שהוא קיבל עליו, הוא רוצה לחזור חזרה, להביא את הכלים שלו, מהצד המזרחי, להביא את הכלים של הפרושו של דבר, אמנם אני בא אחריך, חילי יהיה לאורייתא, אבל אני רוצה להביא איתי את מה שהשארתי בעבר הים המזרחי, בעבר הירדן המזרחי. אני לא בא כמו שאני עכשיו. הרי קפצתי לעבר הירדן המזרחי בשביל לשתק אותך, בשביל לסגור את הצד, דיינו לכבוש גם את הצד המערבי, שהוא יהיה שייך למזרחי ואתה אצלי. אלך יופייך לנשים. אבל עכשיו שאני נמצא בצד שלך והולך אחריך, אני לא הולך אחריך בלי להביא את הכלים שלי. מה המשמעות הדברים הללו? ריש לקיש אומר, אני בא לבית מדרש עם כל המטען שלי, אני לא משאיר את כליי מאחור. אומר לו רבי יוחנן, לא, כשאתה נכנס לבית המדרש, לפי החוקים שלי, לא לפי החוקים שלך. טוב, עוד נראה את המשמעויות של זה בהמשך. הלאה, אומרת הגמרא, אקרי אתניי ושוויי גברא רבא. כך מופיע ברוב כתבי היד נוסח הדפוסים.
מה שאומר שריש לקיש היה עם הארץ גמור, לא ידע כלום. הקראו והשנהו. מקרא ומשנה, כן? פירושו של דבר שריש לקיש לא ידע כלום. שום דבר. טבולה רזה, עשה אותו כתלמיד של כיתה א', לימד אותו תורה חומש, מקרא, לימד אותו משנה, ועשה אותו אדם גדול. עכשיו, אדם גדול לא נהיה מזה שהוא לומד תורה ומשנה, כן? לכל היותר מזה הוא נהיה תנה, ותנאים מבלי עולם. הגדלות זה בא מהתלמוד, מהלומדס, מהפלפול. ובאמת, בכתבי יד אחרים, גם כן, בכתבי יד הכותבים, כתוב אגמרי ואתניי. אגמרי, זה כמו לשון גמרה, כן? דיינו לימד אותו, או כמו ליגמר והדר ליסבר. קודם כל, חזר איתו על השמועה, ושנה איתו את השמועה, לעולם משנה אדם לתלמידו דרך קצרה, ואז עשה אותו אדם גדול. ההבדל בין שני הדברים הללו, טליה בפלוגתא דרשי וטייספס. למה? אנחנו רואים בהמשך, בהמשך הסיפור אנחנו נראה, שריש לקיש מתבטא באחד הביטויים הקשים מאוד לפי הנוח בסיפור הזה, שם הייתי רבי ופה אני רבי, מה הועלת לי? איפה זה שם? אז רשי כותב, שם הייתי רבי, אומר רשי, רבן של ליסטים וראש שלהם הייתי. רבינו תם לא אהב את הדבר הזה, אומרים התוספות בשם רבינו תם, על היהדרת בך, אני אעשה אותך, אני אתן לך את אחותי, מכאן אמר רבינו תם, כי כתוב אם תחזור בך, הרי אם הוא היה מארץ מיום היוולדו עד עכשיו, אין לו לאן לחזור, יש לו רק לאן ללכת, כן? הביטוי תחזור בך, נאמר על אדם ששנה או פרש, לא נאמר על אדם שלא שנה כלום. לכן רבינו תם מפרש, דריש לוקיש מתחילה ידע הרבה, אלא שפרה כל תורה ונעשה מארץ ועסק בליסטיות. מדקמר, יהדרת בך משמע להיות כבתחילה ולא תפרוק כל תורה מעליך. אלא שהדברים הללו נסתרים חד משמעית מאקרי ואתניי. גם אם אתה נהיה את הראש הליסטים, אקרי, הוא לא יודע כלום. יש לנו את האגדה המפורסמת, מסכת שבת, בדף קוף מזין על רבי אלעזר בן ערך, שרה, הלך לדיומסית, ונעקרה התורה ממנו, והעלו אותו לתורה וכתב, וקרא במקום החודש הזה לכם, אחרי שהיה ליבם, אבל יותר במובן של אחרי שהיה ליבם, כדי להגיד על החודש, אז זה לכם ראש חודשים, שזה החידוש הגדול שהוא שור שם של עם ישראל, הלב שלו נהיה חירש. אבל זה אדם לא יודע כלום אחר כך. הוא לא יכול להתאר, אם הוא שנה ופרש, הוא משתמש לזה כדי לנגח את התורה או עוד אילו דברים. אבל אם הוא היה אדם גדול, אדם גדול, לא נהיה מי שצריך לאקרי ואשני, לכן עדיף. הנוסח של אגמרי ואתני, דיינו חזר וגמר, חזר איתו על השמועות של תורה שבעל פה. כן, אקרי ואשני זה תורה שבכתב ומשנה. אגמרי זה התלמוד, תורה שבעל פה עם השמועות של בית המדרש, שנה איתו עד שהוא נהיה אדם גדול. עשה אותו אדם גדול. זאת אומרת, הוא היה אדם חזק, חילו, היה לו ראיתה, כן? אל תיתן לנשים חיליך, ככה כתוב בספר משלי, כן? דברי למואל בן מסע, מלך מסע, אל תיתן לנשים חיליך, כן? אז הוא אומר לו, החיל שלך, אל תיתן אותו לנשים, תן אותו לתורה. ככה הוא מרומז לו, חילך לא ראיתה. ואם כן, הוא עשה אותו אדם גדול. מה זה עשה אותו אדם גדול? עיצב אותו בדמות אדם גדול, מה אין ריש לקיש? איזה שהן אמירות משלו. עשה שב יגע ברר, זה ביטוי משונה מאוד. כשאתה אומר, מישהו עשה אדם גדול, מה הצד של ריש לקיש בעשייה הזאת? איפה ריש לקיש משתתף בכל הדברים האלה? פסיבי, או פלסטלינה, בי חומר, ביד היוצר רבי יוחנן, שיוצר אדם גדול, אבל הגדלות של רבי יוחנן,
היא שבניגוד להרבה אנשים שרוצים שאדם האחר יהיה בדמותו, או יסמן מה שקרוי, הוא עושה אותו אדם גדול. הגדלות של האדם הגדול היא שעומד מול האדם השני, יש לו מה להגיד. אז שווי אדם גדול, יש במשפט הזה דבר והיפוכו. אדם גדול זה אדם שיש לו מה להגיד. אדם שיש לו התבוננות עמוקה לעולם. ההתבוננות שלו איננה חיקוי של האדם האחר. לא מי שהוא אומר את מה שאדם האחר אומר הוא אדם גדול. אז בבחינת אדם שחוזר אחרי האדם האחר, אין לו זהות עצמי. כל כולו איננו התעברות רוחו של מישהו אחר. לעשות אדם גדול צריך באמת להיות אדם גדול. אדם שמסוגל להעמיד תלמיד שהתלמיד עומד על דעת עצמו. כמו שמסופר על חכמי הליטאים הגדולים, שאמרו לתלמידיהם, או מסופר למשל על רב חיים ואילוי ממייצ'ט, רב שלמה פוליאצ'ק, שהיה אחד מהגאונים הגדולים, מתלמידי רב חיים, שרב חיים זיהה בו פוטנציאל יוצא מגדר הרגיל, גידל אותו, וכבר בגיל 18 הוא עזב את רב חיים. ובחידושים שלו כמעט הוא לא מזכיר את רב חיים. שאלו אותו פעם, למה אתה לא מזכיר את הרבה? איפה רב חיים בחידושים שלך? מדעו לכם. אני בגיל צעיר כבר הבנתי שיש לי שיטה משלי. רב חיים, מה שהוא עשה, הוא עזר לי לגלות את נקודת החידוש שיש בי. זה לעשות אדם גדול. לעשות אדם לא גדול, זה פשוט לעשות עוד אדם בדמות שלך, כדי שתשמע את עצמך מהדהד על ידי אחרים גם. לא מדבר עכשיו על הרבה והחסידים, כן? זה מערכת אחרת לחלוטין, אבל מבחינת גדלות בתורה, לעשות אדם גדול זה לעשות אדם שיודע לעמוד מולך, שהתורה תפרה ותרבה מתוכו. זה הנפלאות בביטוי עשה הוא אדם גדול. טוב, אז עד כאן החלק היפה שבסיפור, או החלק האופטימי בסיפור, נסח את זה ככה. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק הקצת פחות... נו, יום אחד, גם זה נפתח ביום אחד. עכשיו, תראו לכם, יש מאות מחלוקות של רבי יוחנן וריש לקיש בתלמודים, בבלי וירושלמי, חולקים על כל דבר. מאות מימרות של רבי יוחנן, מימרות של ריש לקיש. הסיפור הזה לוקח איזושהי אנקדוטה, לכאורה, יום אחד, הוא מציע מחלוקת. עכשיו, כמו כל סיפור, אתה צריך לעיין בפרטי המחלוקת. יש לנו פה בעיה חמורה ביותר במחלוקת שהם נחלקו בה. אז נראה מה קרה פה. יום אחד ומפלגה בי מדרשה. כן, הביטוי מפלגה בי מדרשה משונה מאוד. יום אחד היה מחלוקת בבית המדרש? יש יום שאין בו מחלוקת בבית המדרש? גם לא, מה זה מפלגה במדרש? בית המדרש התפלג, אלה היו בצד אחד ואלה היו בצד שני. אז יש בנוסחים מסוימים, יום אחד יתיב במדרש, ישבו. ומה היה? כתוב, הסייף והסכין, הפיגיון והרומח הוא מגל יד ומגל קציר. ממתי מקבלים טומאה? משעת גמר מלאכתן. אומר רש"י, זאת משנה במסכת כלים. אין משנה כזאת. אבל זה לא נגמר פה. זה שמקבלים טומאה משעת גמר מלאכתן זה מילתא דפשיטא. גולמי כלי מתכות לא מקבלים טומאה, אלא אם הוא חשב להשתמש בהם כמו ש... מה החידוש בזה? עכשיו שימו לב לצירוף. סייף, סכין, פיגיון, רומח. ארבע, כלי נשק. מגל יד ומגל קציר. לא. הצירוף של כולם, זה כולם יש בהם חידוד, כן? משתמשים בצדדים החדים שבהם, לקצור או לחתוך, לשסף וכי יוצא בדברים האלה. זו הנקודה המשותפת לכל הדברים הללו. דיינו, כולם סוג של סכינים. אלא שמושא החיתוך שלהם מתחלף כמובן, כן? סייף, פיגיון, רומח ועם סכין נצרף אותם לעניין הזה. אז זה את האויב.
ואילו מגל יד ומגל קציר זה את התבועה. אבל העיקרון שבכולם הוא דומה, מ-200 מקבלים טומאה. משעת גמר מלאכתה, פשיטה, עד שלא גמרו את המלאכה, מכי תהיתי שיקבלו טומאה. אז זה כבר בעיה ראשונה. בעיה שנייה, ומאימתי גמר מלאכתה? ממתי גמר המלאכה של סכין, רומח, סייף, מגל יד ומגל קציר? רבי יוחנן אמר מי שיצרפם בכבשן, וריש לקיש אמר מי שיצחצחם במים. על פניו זה מדגיש את הצד האש שבדברים, וזה מדגיש את השלב הבא אחריו, את שלב המים. לשון רעשי, כך לכאורה, כן, נראה שלכאורה זה לא ברור כלל, אומר רשי, מי שיצרפם זה לצרף ברזל באש, הוא מביא איזה מילה פה בצרפתית עתיקה, וכותב, הסייף עסקים משנה במסכת כלים, כמו שאמרנו, אין משנה כזאת, המשנה שמה עוסקת בכלים של סייף, אם אתה משייף אותו, סכין, סייף ועסקים, שאתה משייף אותם, או מצחצח אותם, אז הם חוזרים לטומתם. עכשיו, כמו שאמרנו, אין משנה כזאת. אבל גם אין, הצירוף הזה לצרף בכבשן, הוא תמוע עד מאוד. כשאנחנו נבדוק את שימושי הכבשן בתלמוד הבבלי, אני אראה לכם, בדקתי את זה. אמרתי, אני חייב. כבשן משמש בעיקרון לכלי חרס או לסיד, כלי מתכות, אתה לא משתמש בכבשן. זו נקודה ראשונה. אני אראה לכם עוד דברים מאוד מעניינים בדבר הזה. לצורך העניין, המשנה במסכת, הברייתא במסכת ביצה בדף למד ב' אומרת כדברים האלה, כלי חרס מתי מקבל טומאה? מי שנגמרה מלאכתו, דברי רבי מאיר. רבי יהושע אומר מי שיצרפו בכבשן. במסכת סוטה יש דיון לגבי כלי החרס של, של מצורע. אז הגמרא אומרת, לא שנו אלה שלא נתאחמו פניו של כלי חרס, נתאחמו פניו, פסולים, אומרת הגמרא, באי רבה ונתאחמו פניו והחזירן לתוך כבשן האש ונתלבנו מהו. זאת אומרת, הכבשן משמש לצורך ליבון כלי חרס או לצורך גמר כלי חרס. וככה כמעט בכל מקום בשס, בבבלי בעיקר, ממש בדקתי, זה התפקיד של כלי הכבשן. יש עוד משמעות אחת לכבשן בבבלי. חנניה, מישאל ועזריה, שהיו בכבשן האש, אברהם אבינו, כידוע, ולאמרת רבי יוחנן המפורסמת במסכת בבא מציע, מסכת כתובות, מסכת סוטה, לעולם יפיל אדם עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. מנהלן מתמר, שנמר וכו וכו. זה הכבשן. כבשן לא משתמשים בו לכלי מתכות נקודה. גם אם תקראו על מאמרים במטלורגיה, אין את זה. אני כשהייתי, כשלמדנו סוגיות מסכת שבת, על גדר צירוף, כיבוי בכלי מתכת, כיבוי מתכת, גחלת של מתכת ודברים כאלה, זה צריך לקרוא על תהליך העיבוד של כלי המתכות ועוד אילו הקשרים. אין כבשן. יש בתהליך עשיית הפלדה, שלא הייתה מפותחת במיוחד בעולם העתיק, אבל התחילו בה, כי כדי לעשות פלדה בצורה טובה, אתה צריך להגיע ל-800 מעלות. שם אני לא יודע אם הצליחו להגיע ל-500, אבל אתה משתמש בפחמן, בפחם, אתה מושך את הברזל בפחם, מכניס אותו לתוך תנור כמה פעמים, זה נותן לברזל את הגמישות שלו, ואחרי הצירוף, השלב הסופי, אחרי שהוא לוהט, אתה מוציא אותו לוהט מן התנור, אתה מכניס אותו בתוך מים. זה נקרא צירוף, כן? מי שרוצה לראות את הדברים הללו בבהירות, יראה אותם בדברי הרמב״ם, נקרא לכם את זה. בפרק י' ב' מלכות שבת, כותב הרמב״ם על תולדת כיבוי. אומר הרמב״ם המבהיר כל שהוא חייב, ואחרי זה הוא כותב, המחמם את הברזל
כדי לצרפו במים, הרי זה תולדת מבעיר וחייו. זה החימום של הברזל, כן? זה דווקא בברזל, כמו שאיר רב קפח פה, ראש הישיבה. הרי זה כותב הרמב״ם, המחבא כלשהו חייו, ואומר, המחבא גחלת של מתכת פטור. זה גמרא בשבת, בממבט, אבל ואם נתכוון לצרף, חייב למה? שכן לא תשא הברזל עושים מחמין את הברזל עד שיעשה גחלת, ומחבים אותה במים כדי לחסמו, וזהו לצרף שהעושה אותו חייב הוא תולדת מחבא. כן, הגמרא הזאת זה בנוי על גמרא בשבת, בדף מבית עמוד א', מבית עמוד א'. זה לצרף. לא מצרפים בכבשן. הכבשן, אם כבר, האש של הכבשן, היא השלב הראשון. אבל אם חיממת אותו בתוך הכבשן והוצאת אותו ולא שמת אותו במים, לא עשית כלום. אומרת הגמרא, מסכת שבת, נקרא לכם את לשון הגמרא, עצה לאלה שהולכים להתרחץ בחמם טורקי או משהו כזה, יש שם עצות איך עושים את זה נכון, אז הגמרא אומרת כדבר הזה, רחץ בחמים, ולא שתה מהם, טוב, לא שתה מהם דומה לברזל שהכניסו, לא שתה מהם, דומה לתנור שהסיקו מבחוץ ולא הסיקו מבפנים. גוף האדם צריך גם שטיפה מבפנים, לא מבחוץ, צריך לשתות את המים החמים כדי לנקות את המערכת מלבד הניקוי החיצוני. עיצה מספר אחד. עיצה שנייה, רחץ ולא סך. נכנסת, התרחצת במים חמים בלי לסוך את עצמך בשמנים, שמנים היתרים, שמנים פחות היתרים, סבונים אלו ואחרים, סבונים בריאים כמובן, לא עם SLS וכל הבעיות, אז דומה לברזל שהכניסו לאור ולא הכניסו לצונן. מה משמע? לא שווה כלום. בקיצור, אתה חייב אחרי שאתה מחמם את הברזל הזה לחום גבוה, אני יודע כמה שהגיעו ל-500 מעלות כדי לצרף אותו, זה נותן לו את הקשיות שלו, אתה חייב מיד להכניס אותו למים. אז אני בשיטת רבי יוחנן, לצרף אותו בכבשן, שזה צירוף משונה מאוד, כבשן לא הולך עם צירוף, כן? מי שיצרפם בכבשן צריך ביאור פה. הדבר הזה מניח גם הכנסה אחר כך לתוך מים. כי אחרת בוודאי שלא היה פה גמר מלאכה. הגמר מלאכה של צירוף הכלי הוא בהכנסתו למים. אבל באמת תמוע למה רבי יוחנן תפס את הכבשן ולא את המים. שאלה שצריך לשאול פה. שאלה שנייה. אומר איש לקיש מי שיצחצחם במים. מה זה לצחצח? אומרת הגמורה במסכת סוטה, משנה מפורסמת מובאת ברש"י על התורה, אל תירא מצחצוח החרבות. צחצוח, או כמו צחצוח פשוטו, צחצוח זה דבר מבריק. אתה רוצה להבריק את הסכין, כן? כמו שיש חיילות, לא נשים חיילות, אלא חיילות, צבאות כאלה, שיש להם, אתה מסתכל על ה... יש להם חרבות ודברים כאלה, הכל מבריק, הם לא יודעים להשתמש בהם כמו שצריך. כן, או שיש כל מיני גנרלים מלא איתורים, שאתה לא יודע ממה הוא קיבל אותם, הוא העביר כמה ניירות במשרד ממקום למקום, קיבל איתור. אבל לגופו של עניין, אתה רואה חרבות מצוחצחים, מבריקים, כן, מי שיסתכל במסדרים של הצבא הרוסי או דברים כאלה, שאז פעם היו משתמשים בחרבות בשביל זה, הכל מבריק, מצוחצח, זה נקרא לצחצח במים. זה גמר הכלי. אתה לא צריך לצחצח במים. בשביל מה? רק לרושם. שזה יהיה מבריק, זה המשמעות של המילה לצחצח, להשתמש במים. אתה מכניס את זה, אחרי שזה גמר את כל העיבוד שלו, כאשר הסכין הזאת, או החרב, או הפגיון, שלא לדבר על הרום, מגל יד או מגל קציר, בשביל מה בדיוק אתה מצחצח, על מי אתה הולך לעשות רושם פה. על כל פנים אומר איש לקיש, כידון, רומח, או רומח, פגיון, סכין או סייף, אם הוא לא מצוחצח במים מבריק, לא גמר מלאכה. איך התאיתי? איך עולה על הדעת דבר כזה?
בטח ובטח לא במגל יד ומגל קציר. זה הרי מופרך. ממש מופרך, כן. לא, זה נקרא לשייף. שון משנה. לצחצח, זה בדיוק מה שאמרתי לכם. לצחצח כמו שאתה מצחצח נעליים. כמו שאתה מצחצח כל דבר, צחצוח פשוטו זה הברקה. אבל הברקה, בניגוד לשיוף, שהיא מורידה שכבות, זה הברקה שלא מורידה כלום. פשוט הופכת אותו להיות מבריק. עכשיו אתה שואל את עצמך, ריש לקיש, זה גמר מלאכה? עוד צריך לדעת שהרמב״ם לא פסק לא את רבי יוחנן ולא את ריש לקיש. הכל פה הוא תימה מתחילה ועד גמירה. עכשיו ברגע שאתה רואה את הדברים האלה, והם אומרים לך דורשי מי, צריך לעיין בזה טוב. כן, פה התקשו רבותינו בעלי התייס, הברית הזאת לא מתאימה עם המשנה הזאת שהציין רש"י במסכת כלים, ובאמת לא מתאימה, אם תוסף תאים ברית, אין דיון כזה בכלל בשום מקום. עד שהרושם המתקבל הוא שהדיון הזה הוא איננו דיון שעוסק בעניינים ספציפיים על חרבות ודברים כאלה, אלא דיון מסדר שני שאנחנו צריכים לחשוף את משמעויותיו. טוב, המשך יבוא.